שלום חברים, קוראים לי מרק ואני שותף של חברת אמגולדקס. זוהי חברה גרמנית שמתעסקת במכירת זהב. אמגולדקס נותנת לשותפים שלה אפשרות מדהימה להרוויח 3,000 יורו לחודש באמצעות קניית זהב דרך האינטרנט. היום יום מאוד חשוב כי ביום הזה אני קיבלתי את החבילה עם הזהב שאני הרווחתי בחברה. פה רשומה הכתובת של החברה, אמגולדקס, מקסימיליאן שטרסה 13, מינכן. אז בואו נפתח את החבילה ונראה מה יש בתוכה. בתוכה יש מעטפה, פותחים אותה גם. מוצאים את התיקייה, רשום פה אמגולדקס, תיקייה יפה שחורה. פה אנחנו רואים שיש מסמכים שאני הזמנתי את הזהב, ובכיס אנחנו רואים 3 מטילים של זהב טהור 24 קראט. אז חברים, כפי שהבנתם, חברה באמת שולחת לשותפים שלה את הזהב, ומי שמעוניין להצטרף לקבוצה האקטיבית שלנו ולהתחיל להרוויח אלפי יורו לחודש, הוא מוזמן ליצור איתי קשר בפרטים שמתחת לסרטון שלי, אז שיהיה לכולנו בהצלחה.